היי חבר'ה, פרק שישי של אתם כותבים אני עונה. תראו, בזמן האחרון אני מקבל המון מכתבים, ככה שאלו מכם שלא יקבלו תשובה היום, תחכו בסבלנות ואולי תעלו בפרק הבא, כי באמת יש לי המון בקשות ואני צריך לעשות תור, אחרת כל סרטון יהיה בערך שעתיים וחצי. אני יודע שחלקכם ממש רוצים שזה יהיה ככה, אבל זה לא יהיה, כי פשוט אני לא יכול, אין לי זמן לעשות דבר כזה. אז לפני שנתחיל, אתם יכולים למצוא את המייל שלי בתיאור הסרטון, למקרה שאתם גם רוצים לשלוח ככה מכתב או משהו כזה. וכרגיל, בואו נתחיל. אז הבחור הראשון שכותב לנו היום הוא יואב, והוא כותב. שאלה ראשונה, מה שלומך דוד, הכל בלה בלה בלה. אני רוצה להגיד קודם כל שהסרטונים שלך מצוינים ועמוקים מאוד. השאלה העיקרית שלי היא, אני יכול להגיד בלי התרברבות שתפיסת העולם שלי היא לא כמו של נער בן 13, אלא כמו של מבוגר. קשה לי לא לחשוב כמעט כל הזמן כמה פעמים אנחנו דורכים על מדינות העולם השלישי ועד כמה שאין צדק בעולם. אני חושב על זה גם בשיעורים בבית הספר. עכשיו השאלה שלי היא כזו, איך אני יכול להשיח את דעתי ממחשבות אלו ולהיות טרוד בבעיות שיותר מאפיינות ילד בן 13? לא שאני רואה את הדברים הנראים למעלה כמשהו רע, פשוט אני יותר מדי טרוד בנושאים עמוקים מאוד. בברכה ותודה על הקדשת הזמן, יואב משהו. אוקיי, אז קודם כל סחטן על ככה שפה גבוהה, אני לא יוצא לי הרבה לשמוע חבר'ה בני 13 שרושמים בשפה כזאת. אז אני לא חושב שיש דבר כזה, דברים באמת שבן 13 צריך שיהיה אכפת לו מהם. זה כמו שתשאל אותי איזה תחביב אתה צריך לאהוב. זה לא משהו שאני יכול להגיד לך. כאילו המחשבות שלך על הנושאים האלה הן קשות, אבל בסופו של דבר, אם הן כל כך מטרידות אותך, אולי הייעוד שלך בחיים זה להתעסק בזה. אולי ללכת בכיוון של לתקן את מה שנראה לך פגום בעולם. אם מפריע לך מה שקורה בעולם השלישי, תנסה למצוא דרכים לעזור להם שם. כאילו בעתיד אולי אפילו נשמע על זה שנסעת לאפריקה להתנדב שם באיזה בית יתומים, לך תדע, זה לא משהו כזה מופרך. זה שאותך מעניינים הנושאים האלה, זה לא אומר שאתה שונה בקטע הזה. כל אחד יש לו את הדברים המוזרים שהוא מתעניין בהם, וכל אחד הוא מיוחד. אז מה אם לא מעניין אותך הופעות של דודו אהרון או משהו? כאילו, אני חושב שאין סיבה שתפסיק לחשוב על משהו, רק כי הרוב לא חושב עליו, וזה לא מעניין את הרוב. ככה שאני לא רואה סיבה שתפסיק לחשוב על מה שאתה חושב עליו, וזהו. המכתב הבא מגיע מרועי והוא כותב, שלום דוד, קוראים לי רועי ואני לומד בכיתה ז', בשנה האחרונה התחלתי להידרדר בלימודים, וגם בהתנהגות יש כמה ילדים שמציקים לי, עד שהתפוצצתי והלכתי מכות כמה פעמים עם איזה ילד ערבי, אחד מהכיתה, והשאו אותי פעמיים. והפעם הלכתי עם אותו ילד מכות והתחיליתי ולשיני הסתבכתי, ובדרך כלל אני לא ילד שעושה דברים כאלה, אני לא רגיל להתנהג ככה, פשוט השנה ניסיתי להתקבל לחברת ילדים שונים. אתה יודע, אלה שמסתובבים עם בנות, הלך לי טוב, הבעיה היא שכל פעם אני מאכזב את ההורים שלי מחדש והם כבר ויתרו עליי, אני מנסה להשתפר ואני לא מצליח, בבקשה תעזור לי, אני ממש מתוסכל ולא יודע מה לעשות, תודה רועי. קודם כל, לפני שאני עונה לך רועי, אני רק אומר לכולם, לכל מי שצופה בסרטון הזה, ממש קשה לקרוא מכתבים שלכם כי רובכם לא מכירים פיסוק, לא יודעים איך לפסק זה, כשכותבים ככה, שמה שאני קורא עכשיו, אני לא יכול לקרוא את זה בלי בעצם להתבלבל כי אין לי מושג מה התחביר במשפט, ככה שסתם שתדעו. עכשיו, בקשר לרועי, תשמע, אני לא יודע איך לעזור לך בדיוק במקרה הזה, אני יודע שאתה מצפה לשמוע ממני איזשהו פתרון קסם, אבל במקרה הזה אני פשוט לא מכיר אותו, כאילו הדרך היחידה שלך להשתפר בלימודים, היא פשוט לקבל את ההחלטה שאתה לוקח את הלימודים שלך ברצינות, כאילו כן, זה ידרוש ממך לעשות ויתורים כואבים, כמו אולי זמן על המחשב, או כל מיני דברים אחרים שאתה מעדיף לעשות, אבל כדי להשתפר בלימודים, כאילו, ולגרום להורים שלך להתגאות בך, אתה תוכל רק בדרך הזאת שהיא קשה אבל שווה את זה, כאילו זה הדרך היחידה שאפשר לעשות, אתה פשוט צריך להחליט שזה מה שאתה עושה. אני יודע שזה לא פתרון קסם והרבה יגידו, אתה לא עוזר לו, נכון, לא עוזר לו, כי אתה צריך לעזור לעצמך במקרה הזה, זה אתה פותר את הבעיה פה. מקווה שהבנת אותי, התשובה הייתה קצרה כי אין פה יותר מדי מה להסביר, תעבוד ותרוויח, לא תעבוד, לא תרוויח, ככה העולם עובד, ככה הוא תמיד עבד, ככה הוא גם יעבוד. אלא אם כן, לא יודע, טוב, לא משנה. הכותב הבא בחר להישאר אנונימי והוא מתאר את המצב שלו ככה. דוד, קודם כל אני חייב להגיד לך שאני מת על הערוץ שלך ואני רואה אותו תמיד. בדרך כלל אני לומד מהסרטונים שלך המון, אפילו מה שאני לומד בבית ספר, פחות מ... לא, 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 לא משנה. זה ככה, יש פה הרבה מחמאות, נדאג על זה. הבעיה שרציתי לדבר איתך היא בעיה שקשורה מאוד לנושא המחשב. אני מרגיש שאני נרכב מול המחשב בזמן הפנוי שלי, משום שאני גר רחוק מהחברים שלי, הם גרים בשכונה אחרת, בקצה של העיר. אני ממש רוצה להגיע אליהם, אבל אני מרגיש שלא בא לי, כאילו, בגלל שאני מעדיף את המחשב. יש לי דרך להגיע אליהם, שזה אוטובוס, יש לי רב-קו, אם אתה יודע מה זה, אני יודע מה זה דרך אגב. הבעיה בזה, זה שזה עולה המון כסף. לא שאני קמצן, אבל אני עוזר לאמא שלי, בטוח תבין במה.
רציתי לשאול אותך, מה אני צריך לעשות? לבזבז את הכסף שלי או לא לבזבז את הכסף שלי? אמא שלי חוזרת מאוחר הביתה, אז היא לא יכולה להסיע אותי במקרה שאתה חושב. נון ב', אם תראה את זה בסרטון, אני רוצה ששמי יהיה אנונימי. אז כן, סבבה. אנונימי, חברי היקר, התשובה שלי אליך היא דומה מאוד לזו של הבחור שהיה קודם. בסופו של דבר, אתה יכול לבחור מה חשוב לך בחיים. כאילו, כן, לשחק במחשב זה כיף, וזה אחלה של תחביב. אבל בסוף, אתה בן אדם, ובתור בן אדם אתה בנוי להיות בן אדם, יצור חברתי. אתה אמור לדבר עם אנשים. לא משנה כמה אתה אוהב את זה או לא, אתה עדיין צריך לקבל את ההחלטה של מה חשוב לך יותר. משחק מחשב שישרוף לך את הזמן, אתה תהנה ממנו, או לתקשר עם אנשים אחרים ולצאת מהבית. אתה בעצמך מאוד חכם, אפשר להבין את זה מזה שקנית את המצב שלך להירכב מול המחשב, שלא כל אחד יכול להגיד את זה על עצמו, ככה שהעובדה שאתה מזהה שיש לך רצון לעשות משהו אחר במקום היא כבר טובה. אבל אתה צריך פשוט לעשות את הצעדים. אם זה אומר לנסוע לצד השני של העיר, אז סבבה. אפשרות נוספת היא להזמין אנשים לאזור שלך. שחקו כדורגל, כדורסל, לא יודע, מה שאתה אוהב לשחק. באזור שלך, בשכונה שלך, ככה שאולי הם יכולים לבוא אליך, אתה לא חייב לנסוע אליהם. בטוח שיש פה עוד פתרונות, כאילו, אתה יכול לחשוב על זה גם. מקווה שעזרתי. זהו. המכתב האחרון הכי תפס את העין שלי. אז לא יכולתי לוותר עליו, כי אני רוצה לענות עליו מאוד. אז בגלל זה הסרטון יצא אולי קצת ארוך מהרגיל. אז ככה. דוד, שמעתי... בו, לא, התבלבלתי, אוקיי. דוד, שמע, אני ילד שכמעט כל הבית ספר מכיר אותי ויש לי חברה אתיופית. היא רוצה שאני אגיד לכולם שאנחנו ביחד, אבל הבעיה שאני מפחד שיקללו אותה וירדו עליה, כי זה כבר קרה לי עם חברה אחרת. בבקשה תעזור לי, חושבת שאני מתבייש בה בגלל שהיא אתיופית. דרך אגב, אני לבן. טוב, תשמע, השם שלך, אני לא יודע מה השם, לא משנה. אז זה משהו שעדיין לא נתקלתי בו, העניין פה הוא כזה. אתה אמרת בעצמך שהיא חושבת שאתה מתבייש בה. תשאל את עצמך האם זו האמת, האם אתה באמת מתבייש בה, כאילו, אל תגיד את זה לי, אל תגיד את זה לה, אבל תחשוב עם עצמך, האם זה באמת ככה, האם אתה מתבייש בה, אם לא, והיא בעצמה רוצה שהעניין יהיה ידוע, אז אין סיבה שלא תעשו את זה ותספרו לאנשים, אבל בסופו של דבר אני חושב שאולי יהיה על זה קצת רעש ודיבורים, אבל אחרי כמה זמן אנשים יתרגלו וזה יפסיק להיות כזה סיפור גדול, כי באמת אני לא חושב גם שיהיו על זה הצקות, כאילו, אם היא לא רוצה שיגנו עליה, אז אל תגן עליה, תרגיש עליהם עם הצד של לספר לכולם, אבל אם אתה כן מתבייש בעובדה הזאת שאתם חברים, למרות שאני לא רואה סיבה שתתבייש, כאילו בסך הכל חברי אתיופית זה לא משהו שהוא אסור או משהו, כאילו זה בסדר גמור אפילו, אבל אם אתה בכל זאת מתבייש בזה משום מה, אז פשוט תנסה לספק להסבר למה אתה לא רוצה שתספרו לכולם. אני חושב שאתה צריך לזרום עם בקשה שלה בעניין הזה, אבל אם אתה בכל זאת רוצה, אז תנסה איכשהו לתת לה את ההסבר שלך למה אתה לא רוצה לעשות את זה, למה אתה לא רוצה לספר לכולם. אז זהו, זה סוף הסרטון, אם אהבתם, סמנו אותו שאהבתם. אם אתם רוצים להירשם לערוץ הזה, עכשיו מופיע כפתור הרשמה לערוץ, שבלחיצה אחת יוביל אתכם להרשמה חינם לגמרי, וכמובן בואו לעקוב אחרי הערוץ בטוויטר ובפייסבוק, בתיאור הסרטון, שיהיה המשך יום נעים, יאללה ביי!